גיבור המנהרה, הרומן החדש והמצוין של א' ב' יהושע, הוא צבי לוריה, מהנדס דרכים בגמלאות, שכבר בעמוד הראשון של הספר מתגלה אצלו שיטיון קל. קטם זעיר אך מאיים שנראה בסריקת המוח שלו, הוא מבשר על ראשיתה של דמנציה. כמה עמודים אחר כך אותו לוריה קונה בטעות פעמיים עגבניות, פעם בסופרמרקט ופעם בשוק, ובלית ברירה כדי לא לזרוק הוא מכין מהן שקשוקה ענקית. השקשוקה הזאת נחית על ידי בני המשפחה ואורחים לאורך ימים רבים, עדות קולינרית לשקשוקה במוחו של הגיבור לוריה, שהבלבול שאחז בו כבר לא ירפה. אבל השקשוקה הזאת, אם מרשה לעצמי לפרש את כוונת הסופר, היא קצת משל לחיים היום. בספר יהושע אינו מהסס לגעת בבעיות הליבה של ישראל, ובראשן הערבוב הבלתי ניתן להפרדה של שני לאומים, ישראלי ופלסטיני. לשיטתו, כפי שאני מבין אותה, ותכף הוא יספר יותר ברחבה, חייבים להתרגל למחשבה שאת השקשוקה הזאת כבר לא נוכל להפריד מחדש למרכיבים שלה. וכך לוריה, גיבור הספר, נקלע במהלך הרפתקאותיו, שהן רבות ומרתקות, לגבעה בודדת בלב מכתש רמון, שעל פסגתה הוא פוגש שלושה שוהים בלי זהות. פלסטינים שאיבדו את עולמם בכפר שבו חיו ליד ג'נין, והם מנועים מלמצוא לעצמם זהות חדשה בישראל. בהמשך, על גג בית חולים במרכז הארץ, לוריה יפגוש צעיר פלסטיני מכפר ליד קבטיה, שתרם כליה לבן דודו הישראלי מטורען שבגליל. בכך הוא רק ממחיש את הערבוב הגופני ממש בין הצדדים משני עברי הקו הירוק שהולך ומתשתש. אבל אותו גג בית חולים מתאר המחבר את מה שרואות עיניו של לוריה כשהוא משקיף מזרחה. וזה מתוך הספר. גבעות רכות, הרים מיוערים, גגות אדומים של מתנחלים, קוביות מגובבות של כפרים ועיירות שמפציעים מתוכם צריכים וכיפות של מסגדים. ושמש חורף נעימה מחפה על הנוף בכיפת זוהב כחולה. ועד אוורירי ורדרד מחתל את הפסטורליה במקשת שלווה אחת שלעולם לא ניתן יהיה לחלק אותה. ולעולם לא ניתן יהיה לחלק אותה, אני הייתי שמח שתדבר בתור איש פעיל שלום כל כך ותיק שיוצא בהכרזה כזו גם בספר בעצם וגם במאמרים שכתבת לאחרונה. נכון. ראשית כל אני רוצה לומר שכל כך מוזר לי להיות במין ועידה כזאת. אף פעם לא הייתי במקומות כאלה. ויש כאן איזו התנהלות אחרת. והיא מרתקת כיוון שככל שאתה חושב שאתה מכיר את ישראל, אתה לא מכיר אותה. וכל פעם מתגלה לך פן אחר ממנה. גיבור הספר, צבי לוריה, שמתחיל לשכוח שמות פרטיים, ואז בצילום מוחו מתגלה הכתם השחור הראשון הזה של תחילתה של הדמנציה. אגב, דמנציה היום מדברים עליה. לפני 40 שנה התחילו לדבר על דיכאון, לא התביישו בדיכאון. והיו כנסים על דיכאון, ואנשים גילו את הדיכאון שלהם. היום מדברים על דמנציה, ויש כנסים שמדברים על דמנציה. והספר הזה שמתחיל בגילוי הדמנציה, והנוירולוג שואל אותו, את הגמלאי הזה, בן 72 בסך הכל, שהיה מהנדס דרכים, הוא אומר לו, הכתם השחור הזה ילך ויגדל, אבל אתה צריך להיאבק נגדו. הוא אומר, איך אני אבק? אני יכול להיאבק נגד המוח שלי? ואז הוא אומר לו את המשפט שבעיניי הוא אחד המשפטים שמלווים את כל הספר. הנפש נגד המוח. הנפש נגד השכל. והוא שואל אותו אם זה לא אותו דבר. מה? אז הוא אומר, זה לא אותו דבר? אז הוא אומר לו, זה לא אותו דבר. ואני אומר את זה כיוון שאנחנו עוסקים הרבה בשכל. בוודאי בכלכליסט כזה שיושבים ומנתחים מאזנים וכל הדברים האלה ומנסים להיות רציונליים והנה אפילו הנואמת שהייתה לפניי מדברת גם על העניין של הנפש וברמה מסוימת ישנם בעיות שהשכל כנראה לא יוכל לפתור אותן וצריך לפתור אותם עם הנפש, או להיאבק לפחות עם הנפש. וזה בעצם ברמה מסוימת חלק מן התהליך שעובר צבי לוריה, עד שהשיטיון כאן, אל תפחדו, השיטיון הוא שיטיון רך, הוא מתחיל רק.
ולשיטיון יש, כמו לכל מחלה, יש גלים, פעם ככה, פעם ככה. והשיטיון הזה, אני לא עשיתי אותו מבהיל יותר מדי ולא מדכא. להפך, שיטיון שפתאום נותן לזהות... הומור. הומור, יכולת משחקית, יכולת השתתותית וכל מה שקשור בכך. אבל בסופו של דבר, העניין של ה... זהו, העניין של הפתיחה של הנפש, פתיחה של כוחות הנפש. ואני, אתה מדבר על העניין הזה של מדינה אחת. 50 שנה משנות חיי, באמת, זה המון זמן, מ-67, אני לוחם יחד עם לובה אליאב ועם כל האחרים, עד שזה הפך להיות קונצנזוס בחלקים גדולים של, של העם, וגם כמובן בעולם, העניין הזה של פתרון של שתי מדינות לשני עמים. ואני חושב יותר ויותר שאנחנו משלים את עצמנו, שזה כבר בלתי אפשרי. ואז זה בלתי אפשרי, אנחנו יכולים פשוט לפתור את עצמנו, או באמירה, יבוא מישהו וילחץ עלינו, יבוא היום וזה יעשה, או לעמוד מול המציאות ולהגיד, אנחנו צריכים לעשות פתרון אחר. אני כאן שומע, שמעתי את הדוברים האחרים. מצד אחד איזה מין פוטנציאל, הצלחה כלכלית, אבל הצלחה כלכלית כנראה נוגעת על איזה, על שכבות עליונות יותר. האם יש בכוחנו, ושמעתי את האיש הייטק שדיבר ואמר כמה חסרים לו אנשים לעבודה בהייטק, האם יש לנו יכולת להקל את הפלסטינים האלה שאנחנו היום כובשים אותם, הם נמצאים במשטר של אפרטהייד, כזה או אחר, כזה או אחר, והאפרטהייד הזה שנמצא על ידי אנשים שגרים אחד עם זכויות ואחד בלי זכויות, במרחק של 2 מטר אחד מן השני, האם יש אפשרות בשלנו להכיל אותם? להכיל אותם. אתה סבור שכן, כלומר, אתה סבור שיש דרך ללכת צעד אחר צעד וליצור איזשהו מבנה שהוא בסופו של דבר מדינה אחת. אני חושב שאנחנו כבר מדינה אחת. וכמובן שחצי מיליון מתנחלים שנמצאים שם בתוך השטחים, עם לעקור את 8,000 מתנחלי גוש קטיף עלה 10 מיליארד שקל, מיליארד שקל, והחשבון שלי. הוודאי שאי אפשר יהיה לעקור עשרות אלפים והרבה יותר מאשר בשטחים. ולבנות מדינה משקשוקה, כן, מחתיכות חתיכות, הם גם לא יסכימו. ולחלק את ירושלים זה כבר בלתי אפשרי. אז השאלה היא איך אנחנו נכנסים לתהליך של הכלה. כמו שעשינו עם הערבים הפלסטינים הישראלים. בספר הזה יש מקום נרחב לעניין של בית חולים. ואני חושב שנמצאים באיזה חולים מסוים, אבל מצד שני, בבית החולים, בבתי החולים הישראלים, מתקיים המגע הכי עמוק בין יהודים ובין פלסטינים. ומי שהיה בבית חולים ומי שהולך לבית חולים רואה את זה. רופאים, אנחנו מטפלים בהם והם מטפלים בנו. והנושא של החולי, של בית החולים, הוא נושא בתוך הספר הזה. והוא נושא מצד אחד של ייאוש, ומצד אחד יש לו תקווה. ואני מעמיד את זה כחלק מתוך העובדה שהנפש, הרגש, יכול היום לפרוץ במקומות שהשכל אומר אי אפשר, זה בלתי אפשרי, זה עולה ככה, זה לא עולה ככה, ועושה את החשבונות הקטנים. ואתה דיברת כרגע על ההכלה, על זה שאותם ערבים פלסטינים שהפכו להיות אזרחי מדינת ישראל, לאורך 50 שנה בנינו איזשהו... 70 שנה. כן, 70 שנה, סליחה. כן. שותפות. איזשהו בסוס של שותפות שהוא אמנם זהיר וחשדני, אבל הוא כן מכיל אחד את השני. ואתה מדבר על אומנים ורופאים וסטודנטים, שכולם הפכו להיות חלק מהמארג החברתי שהוא מדינת ישראל. שזה אכן נכון. ואז אתה אומר, בואו ננסה את זה, נצא קצת מהגבולות שלנו. אני לא רציתי את זה. אני לחמתי נגד, בעד הפרדה.
אבל אם זה בלתי אפשרי, אז בוא ניקח את הכוח שלנו ונאמר, כיוון שאין הפרדה, אבל יש או ללכת לדרך של אפרטהייד, שירעיל גם את מדינת ישראל עצמה, שמה שקורה, זה לא ייתכן שבמרחק של כמה קילומטרים יהיה משטר כזה, ובכאן כמה קילומטרים יהיה משטר דמוקרטי, לכאורה הוא מתפקד, בוא נחיל. ויש לנו את הכוח, והסיפור של ערביי ישראל הוא סיפור של הצלחה על פי כל קנה מידה. אבל יכול להיות שהמגמה עכשיו היא הפוכה ומישהו רוצה לפרק את סיפור ההצלחה של ערביי ישראל? כלומר, מישהו עושה בדיוק את המהלך ההפוך, לפני חודש עבר חוק הלאום, וגם ההצלחה הזאת הופכת להיות משהו שהוא כבר נהיה שייקי. זה לא יסולח. זה לא יסולח. שמערכת היחסים עם ערביי ישראל, שעל פי סקר 52% מהם אמרו, אנחנו גאים להיות ישראלים, גאים להיות ישראלים, ושבימי האינטיפאדה הקשים ביותר יכולת ללכת בשלווה בכפר ערבי במדינת ישראל, כאשר 5 קילומטר משם או 2 קילומטר השתוללה אש תופת בשטחים, בימי האינטיפאדה השנייה, כאשר לא היו כמעט פיגועים מתוכם. והם בכל אופן נמצאים בתוכנו ושייכים אלינו, והצלחנו, ולפי כל קנה מידה עולמי, אם היה בא ואומר מישהו, תשפטו את מערכת היחסים בין הרוב והמיעוט בתוך מדינת ישראל, אחרי 70 שנה, הוא היה נותן לשני הצדדים ציון גבוה מאוד. אני לא רציתי את השטחים, אבל אם אנחנו נתקענו בהם בצורה כזו או אחרת, בוא נחשוב איך להכיל אותם. בוא נחשוב איך להכיל אותם כלכלית, איך להכניס אותם בתוך המערכת. זה תהליך מסובך, זה תהליך קשה, הפלסטינים עצמם קשים, ויש להם זה, אבל אנחנו מסתכלים קדימה, כאן כל הזמן דיברו, תסתכלו קדימה, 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 10 שנים, 20 שנה, בואו. כשאתה מסתכל קדימה 10 שנים, אתה אופטימי? אתה חושב שזה אחרי 50 שנה של מאבק שלא צלח בדרך שלך, אתה חושב ש10 שנים קדימה זה יכול להתהפך? אני חושב שהם ויתרו, והם עשו את כל משביחותם כדי לטרפד את הפתרון של שתי מדינות. גם הם עשו, גם הם אשמים. אני לא פותר אותם מהשמה, כמובן גם אותנו, אבל אני יודע דבר אחד, היום מה שצריכים לעשות זה שוויון, שוויון, והשוויון הוא הדבר החשוב ביותר, שאדם, שבחורה שנותנת סטירת לחי, פלסטין שנותנת סטירת לחי לחייל, נשלחת לבית דין צבאי, ומתנחל שנותן סטירת לחי לאותו חייל, נשלח לבית דין אזרחי ומקבל אולי 5 ימי מאסר או משהו מהסוג הזה, שוויון. ברגע שיש שוויון, יש מערכת אחרת של מערכת יחסים, יש בסך הכל שקט, יש שיתוף פעולה ביטחוני, יש הרבה דברים שעובדים, אנחנו לא צריכים לזלזל בהם. גם כשמדברים על אוסלו, נתן לנו אוסלו הרבה כלים של ביטחון. אף אני כמובן, מה אני יכול לומר, אבל אני אומר את זה מחוסר ברירה כלפי המציאות שנמצאת. אז נשאר לנו עוד ממש דקות ספורות, ואני זונח רגע את הפוליטיקה. אני רוצה לשאול שאלה שהיא אישית. כשדיברנו קצת לפני שנכנסנו לכאן, סיפרת לי שאתה חיפאי הרבה שנים, ובשנים האחרונות עברת לגבעתיים, ושחסרות לך העליות. כן. יש בספר משהו שפה דילגתי עליו בקצרה, אבל הסצנה מאוד מרכזית שמלווה אחר כך את כל הספר, זה אותו טיפוס להר של לוריה, הגיבור שלנו, ושם הוא פוגש באופן שהוא כמעט פנטסטי, הוא על גבול הדמיון, 3 דמויות, אב מבוגר ושני ילדיו הצעירים, שמגיחים מתוך גבעה בלב מכתש רמון, וכל כל הספר נסוב סביב הצורך לא לפוצץ את הגבעה הזאת, כדי להעביר שם כביש. והגבעה, למה ומאיפה הם הגיעו, וזו שאלה לגמרי אישית, כלומר, אני לא יודע אם היא תעניין את כולם. תראה, אני מקמתי את הספר הזה, את המעשים שזה בנגב. בנגב, אני הייתי חבר בקיבוץ חצרים, ואני בן גוריון, ובתמונת בן גוריון מונחת על שולחן העבודה שלי, בשדה בוקר, יושב בחולצת חקי ומדבר עם אדנאואר, ומנסה לזהו בחדר האוכל של שדה בוקר. הנגב
שכחנו אותו. השקענו כל כך הרבה ביהודה ושומרון, ולא מספיק בגליל, וודאי לא בנגב. ולכן יש כאן הנגב, ויש כאן העניין של מהנדס דרכים. בחרתי בו, ואני רוצה לומר, אולי זה, בזה אני מסיים, מה היה הניצוץ לספר הזה? הניצוץ היה העבודות שעשו בשער הגיא. העבודות האחרונה שפתחו מסלול נוסף בשער הגיא וחצבו מנהרות שם בקסטל. אני הייתי במצור בירושלים, וישבנו שם במקלטים במשך חודשיים, וכל הזמן חשבנו על שער הגיא. האם ייפרץ שער הגיא? והוא לא נפרץ. ועל זה ישנו השיר המפורסם של גורי, ועדיין המשוריינים שם שעומדים ומוארים בלילה. וכשר הגיא לא נפרץ, והמצור היה צריך לפרוץ עוד דרך בורמה מסביב. ושר הגיא, פתאום אני ראיתי אותו עכשיו, פורצים אותו ומתפעלתי ואמרתי, אם אני הייתי רוצה לבחור לי מקצוע, הייתי בוחר לי מקצוע של מהנדס דרכים. מחלפים, כבישים חדשים, קשרים, מנהרות. ואז כמובן אני לא יכול לעשות את זה, אז אני בדמיון מכרתי לי את הגיבור כמהנדס דרכים. תודה רבה ובחרת היטב. היה לי לכבוד, תודה. תודה לכם.